פחות מחודשיים נותרו עד לבחירות לכנסת ה-20, ולא רק המפלגות וחברי הכנסת נערכים, אלא גם המשכן עצמו לובש פנים חדשות. בחודשים האחרונים מתקיים כאן בכנסת שיפוץ נרחב שיסתיים בקרוב. כתבנו צחי כהן יצא לבדוק. מערכת הבחירות בעיצומה, כל הפוליטיקאים רוצים להיות חלק מהכנסת ה-20, משכן הכנסת כבר נערך. על פי החלטה של יושב ראש הכנסת, מר יולי אדלשטיין, שופצו שני דברים הרציניים שבכנסת. האולם היפה הזה המפואר של שגל, עם שטחי של שגל, וזה כבר כחצי שנה שנערך פה שיפוץ, והדבר השני זה האודיטוריום. אולם שגל על שטיחה ויצירותיו פורק ואופסן עד סיום השיפוץ. השדרוג בכנסת יהיה ויזואלי, בטיחותי, תקני, ונגיש לאוכלוסיות מיוחדות. כל הקבלים היו על הרצפה, היום אין שום צורך לשום כלום, גם לא לשלם לחברה, גם לא לראות את כל הקבלים, וגם שהכל יעבוד בצורה אוטומטית, וזה אני מאוד מאוד שמח שהצלחנו להגיע לרזולוציה שכזאת. בביקור באודיטוריום המחודש מזכיר מנכ"ל הכנסת, כי יש דברים שלא שופצו מאז שגולדה מאיר הייתה ראש הממשלה. תשימו לב, גם הקורסאות היו מלפני 45 שנה, אנחנו החלפנו קורסאות, חסיני אש, אנחנו החלפנו במה, גם כאן הכניסו הרבה מאוד דברים של מולטימדיה החדשה. מנכ"ל הכנסת נותן קרדיט ליושב ראש הכנסת, לחטיבת התפעול ולאגף המחשוב. מעבר לשיפוץ שנעשה על פי התקן הישראלי, יש גם מהפכה בתחום איכות הסביבה. גם זה על פי החלטה של יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין, כנסת הופכת להיות כנסת ירוקה. הרבה דובר על כך שהפאנלים סולולריים יגיעו לכנסת, וזה כבר הכנה לפאנלים הסולולריים, שבעוד מספר חודשים אנחנו נעשה השקה של הפרויקט הזה. שני שדרוגים משמעותיים שכבר חווים אלו שמגיעים לכנסת הם החניון החדש שפתר מצוקת חניה שהייתה קיימת, ופתיחת המרפסת, גם במזנון וגם ליד אולם שגל. עם הנוף המקסים הזה שיש כאן על יד הכנסת, ברגע שגם המרפסת תהיה שמישה, מה זה עושה לכנסת עצמו? א', ב', אתה גם יכול להכניס בה הרבה יותר אנשים. קודם היית מוגבל במספר אנשים מוגבל. עכשיו אנחנו הקפלנו מספר אנשים שיוכלו להיות יחד באירוע. הדברים הללו עולים כסף. בכנסת מדגישים כי הכל נעשה על פי כללי המכרז, וגם אומרים כי הדבר הכרחי, חסכוני, ומעל הכל ייצוגי. אין לנו עוד כנסת אחרת. יש פה 260-270 אלף אנשים שמבקרים בשנה בכנסת. יש הרבה מאוד משלחות, יש הרבה משלחות מחוץ לארץ, מגיעים לכאן מכל העולם. נשיאים מגיעים לכאן, יש בראש הפרלמנט, הרבה מאוד חברי הפרלמנט מכל העולם. חשוב לנו לראות שבישראל יש גם כנסת יפה, ואין לנו במה להתבייש בכלל. בעוד כחודשיים יגיעו לפה לא מעט פרצופים חדשים. לכל מערכת בחירות מתחלפים בין שליש לרבע מחברי הכנסת. בפגרת הבחירות הזאת שודרגה גם התפורה.